בעבודה האמיתית הראשונה שלי בעולם הגדולים, בגיל 25, עבדתי כעורכת חדשות. סיימתי את בית הספר לעיתונאות, התקבלתי למעריב, התרגשתי מאוד, אבל מהר מאוד גיליתי שזה מקום עבודה רווי סטרס. סיקרנו ממלחמות ועד אולימפיאדות, משמרות בשעות לא שעות, כתבים מתקשרים טענות ומענות, דדליינים לחוצים, באחת הפעמים כשכבר סיימתי את המשמרת. וכבר ישבתי עם חברה לקפה אחרי, הנייד שלי מצלצל, ראש הדסק על הקו, הוא אומר לי, הידיעה שערכת מקודם על השר, כן, דובר השר התקשר, הוא אומר שהדברים לא נאמרו ככה, הוא מאיים לתבוע אותנו. אמרתי לו, אני עומדת מאחורי מה שנכתב, לך תבדוק את התמלול של הכתב. מה רעיון טוב. והתקשר אליי שוב אחרי כמה דקות, בדקתי את התמלול של הכתב, לגמרי הוצאת את הדברים מהקשרם, תקשי אליי מחר בבוקר. באותו רגע 10 מחשבות שונות עוברות לי בראש, כל אחת יותר רועמת מהשנייה. עומדים לפטר אותי, אני לעולם לא אמצא יותר עבודה בתקשורת, מעניין אם אני עוד זוכרת איך למלצר. למחרת בוקר אני ניגשת לראש דסק החדשות, להפתעתי, בילינו אולי 2 דקות ולדבר על הטעות שעשיתי ואיך אפשר להימנע ממנה להבא. את שאר הזמן הוא הקדיש ולומר לי שסך הכל הם מאוד מרוצים מהעבודה שלי, הנה הכתבות המתוכננות לשבוע הקרוב, ודרך אגב, מה דעתי על הפרויקט הזה וההוא? נשארתי לעבוד באותו מקום עבודה עוד כמה שנים נהדרות, באמת עזבתי רק כי רציתי לשנות מסלול קריירה. אבל מה גרם לי להישאר כל כך הרבה זמן? במקום עבודה שהוא באמת מייצר הרבה סטרס, שהעבודה כל כך אינטנסיבית שהיא מועדת לעשיית טעויות, זה בטח לא הייתה הטעות האחרונה שעשיתי שם, וגם התנאים, איך לומר, לא היו מפנקים. היום בתור מישהי שחוקרת שחיקה ועובדת עם נושא השחיקה ו-well-being בתוך ארגונים באופן יומיומי, אני יודעת את התשובה. אני יודעת לומר שאותם רגעים, כמו השיחה שהייתה לי עם ראש הדסק, היו חלק מגישה כוללת יותר, שתמיד גרמו לי להרגיש כבן אדם, שהוא יותר מסך הטעויות או ההצלחות היומיומיות. אבל איך בכלל הגעתי לעבוד עם נושא השחיקה? אז התחיל מרעיון לכתבה. והתגלגל איכשהו להיות מחקר ואז פרסמתי ספר וצמח להיות צוות גלובלי והפך להיות ארגון והיום אנחנו נכנסים לתוך ארגונים ועובדים איתם על תהליכים למניעת שחיקה והטמעת well-being ולאורך כל הדרך הזו הרעיונות לספר ואין ספור שיחות בלתי פורמליות ואינטראקציות בתוך אותם ארגונים שאנחנו עובדים איתם גיליתי פער שחזר על עצמו שוב ושוב הפער בין איך שאנחנו תופסים שחיקה לבין מה שהיא באמת, בין מה שאנחנו חושבים שגורם לשחיקה, או איך למנוע אותה לבין המציאות. אנחנו מבלבלים שחיקה עם סטרס, או עם שיעמום, או עם דיכאון, אבל שחיקה זה קטגוריה נפרדת לגמרי. סטרס, למעשה, יכול להיות גורם חיובי שמניע אותנו קדימה, להשיג מטרה, כי הוא מייצר אדרנלין, שעוזר לנו לצלוח מצבים מאתגרים. אבולוציונית, סטרס עזר לנו להתמודד עם סכנה. הבעיה מתחילה, או כאשר אנחנו תופסים את הסטרס כמלחיץ והתודעה משדרת לנו שאנחנו לא מסוגלים להתמודד איתו היטב, או כאשר הסטרס הוא קבוע, מתמשך כרוני, וזו בדיוק ההגדרה של שחיקה, סטרס כרוני שקשור בעבודה ואינו מנוהל היטב. אז הסטרס עצמו הוא לא האויב, זה הדרך שלנו להתמודד איתו שתעשה את ההבדל. אבל זה גם לא עומס העבודה שהוא האשם העיקרי בזה. כי נורא קל לנו להפנות אצבע מאשימה לעבר עומס העבודה, ולהגיד שהוא ורק הוא אחראי לשחיקה שלנו. עם זאת, המחקר ומה שאנחנו רואים בשטח, טוענים אחרת. זה לא עומס העבודה, זה הפער בין הדרישות מאיתנו בעבודה, לבין המשאבים והיכולת שלנו להתמודד איתו. וכשאני אומרת משאבים, אני לא מדברת רק על זמן וכסף. אני מדברת גם על הפניות המחשבתית שלנו, להתמודד עם עוד ועוד אתגרים בעבודה, כשאנחנו גם צריכים לדאוג ל... הורה מבוגר וחולה, לילד שמתקשה בבית הספר, לניהול שגרת הבית השוטפת. משאבים זה גם היכולת שלנו לנהל תקשורת באופן בריא ולתת פידבק, כנה ובונה. משאבים זה היכולת שלנו לנווט בים של חידושים, הצפת מידע, אין ספור הודעות כל הזמן. ובהקשר הזה באמת יש איזשהו מיתוס שמאוד מעניין לנפץ. אנשים שאוהבים את עבודתם לא יכולים להישחק. אז באחד הרעיונות הספר, אחד הסיפורים הכי חזקים שנשארו איתי על השחיקה, פגשתי את ג'יימס, דוקטור לקיימות מאוסטרליה, וג'יימס פעיל מאוד במאבק למען משבר האקלים, מאוד אוהב את עבודתו, מאוד קשור אליה, הוא והמשימה הם אחד, והוא היה חווה באופן קבוע את הלופ הבא.
הייתי נכנס לחדר, הוא מספר, למפגש, ורואה נניח שמשתמשים בבקבוקי פלסטיק, ומתחיל לחשוב לעצמי, איך הם לא מבינים כמה זה רע לכדור הארץ? ואז מתחיל לחשוב לעצמי, לא עשיתי מספיק בזמן כדי להציל את הסביבה. ואז הייתי מתחיל לחשוב לעצמי שהמשימה שלי נכשלה, אבל עם הזמן הייתי חושב לעצמי שאני הוא הכישלון. ג'יימס מייצג את מה שלפעמים אנשים שכל כך אוהבים את עבודתם, כל כך קשורים אליה, נופלים בטעות לאותה מלכודת של הזדהות יתר. כשהמשימה נתקלת בחסם, אנחנו נתקלנו בחסם. כשנעשתה טעות בעבודה, אנחנו מייצגים את הטעות. וטשטוש הגבולות הזה הוא מה שהמקום שמוביל אותנו בטעות לשחיקה, כי במסווה של עבודה שאנחנו כל כך אוהבים וקשורים אליה, אנחנו מנהלים ומנווטים את כל ההתנהלות הרגשית שלנו בהתאם להצלחת או כישלון המשימה. אז מה עושים? הנה קלישאה שאני כל כך אוהבת לפרק. מיינדפולנס היא התרופה היחידה לשחיקה. בינו לעצמכן את הסיטואציה הבאה. אנחנו יושבות לנו ככה עם איזה ספר טוב וכוס עין צוננת ליד. או יצאנו משיעור פילאטיס ואנחנו מרגישות מינימום קרי ברדשו. או ישבנו וצחקנו עם חברות כמו שלא צחקנו מאז בגיל 16. זה נמשך ככה כמה שניות מתוקות. ופתאום המציאות מתנפצת לנו בפנים, הילדים רבים בחדר השני, אנחנו מדליקות את הטלפון, האימיילים מתחילים להיערם, ומי זוכר את הספר? היין, החברות או הפילאטיס. מיינדפולנס, כפתרון היחידי לשחיקה, זה כמו רגיעה של 5 דקות בעולם כאוטי. ואין לי שום דבר נגד מיינדפולנס, להפך. מחקרים מבוססים מאוד מראים לנו שלמדיטציה יש יכולת להפחית סטרס עד 60%. אבל מיינדפולנס בתור הרגל היחידה לשרפרף שאמור להחזיק את ה-well-being שלנו, לא אפקטיבי במיוחד. שלא לדבר על החופשה עם מה שיפתור את השחיקה שלנו. אסקיפיזם זה כמובן לא דבר שלילי, אבל לברוח לחופשה בכל פעם שהבית, העבודה או היחסים שלנו עולים בלהבות, למה לא למפדות במקום זה שגרה מיטיבה? כי כשחופרים עמוק מגלים שאנשים חוששים שלקחת הפסקה זה נחשב עצלנות, שלהגמיש את שעות העבודה זו מניפולציה, ושלישון מספיק שעות בלילה ועוד לספר על זה, נחשב כחוסר אמביציה, חוסר אהב להצליח. אז מה באמת אפשר לעשות? לא באמת, זו השאלה שהפניתי למוראיינים, מה הייתם עושים אחרת? ומה שמדהים זה שלמרות ששחיקה היא חוויה כל כך אישית, כל כך סובייקטיבית, התשובות שלהם חזרו על עצמם, הדפוסים היו ברורים. הם דיברו על הצבת גבולות, על ההבנה שלפעמים להגיד לא למשהו או מישהו אחר, זה להגיד כן לעצמנו. הם דיברו על תרגול תקשורת פתוחה וכנה, ועל ההבנה שזה לא אגואיסטי לשים באופן ברור את הצרכים והרצונות שלנו על השולחן. הם דיברו על אמון, אמון בעצמנו, אמון באחרים, אמון בתהליך שהוא מורכב ומפותל, כי לרוב לא נצליח לשלוט בנסיבות שמייצרות את הסטרס, אבל האמון זה הדבק שמחזיק את המבנה הזה יציב, שמחבר את כל האתגרים ועוזר לנו לצלוח אותם קדימה. הם דיברו על בניית מערכות תמיכה, וזה לא משנה אם זה בן אדם אחד או קבוצה, החברה הטובה שלי או בוסית או קולגה או מנטורית, ולבנות את מערכות התמיכה לאורך זמן, לא רק כשמגיעים למשבר. וכולם דיברו על משמעות, על לפעול למען מטרה שהיא גדולה יותר מאיתנו ומהמעגלים הקרובים אלינו. וזה בעצם מכלול ה-well-being שלנו, נכון? אבל משהו לא לגמרי בסדר כאן. וכשהסתכלתי על כל הראיונות והטקסטים והעצות והכל, הרגשתי שאם אני עוצרת כאן, אני מפספסת בגדול. בשלב הזה הספר שלי כבר היה כתוב ונמצא בידיים של העורכת שלי סוזן, וכשהבנתי מה לא בסדר, התקשרתי לסוזן ואמרתי לה, אנחנו הולכות לפתוח את הטקסט ואני הולכת לכתוב חלק שלם חדש, לא פרק, חלק שלם חדש, על חלקם של ארגונים במניעת שחיקה. וסוזן, אחת הנשים האופטימית ביותר שאי פעם פגשתי, שאלה אותי, you're gonna do what? אנחנו הולכות לכתוב חלק שלם על האחריות של המערכת בנושא הזה, כי אנחנו לא יכולות לתת לאנשים כלים למניעת שחיקה, ומחר בבוקר הם חוזרים לאותה מערכת שתרמה לשחיקה שלהם. ועשינו את זה. ולא רק בספר, המשימה של הארגון שלי השתנתה מקצה לקצה, והתחלנו לעבוד בתוך ארגונים בגלל ההבנה הזו. כי אם היה לנו aha moment, זה היה כשהבנו שאנחנו חייבות לרתום ארגונים
להוביל את השינוי הזה למען well-being במקום לטייח את הסדקים. והשטח דיבר. באחד ממפגשי המנהלים למשל שעשינו, מנהלת בחירה שעומדת בראש ארגון non-profit, הניחה פצצה על השולחן, כשהיא אמרה, במקום העבודה הקודם שלי, אני הייתי השוחקת הראשית. שזה דבר מאוד אמיץ להגיד. ומה שהפך את התהליך איתם לכל כך משמעותי, הייתה הכנות הזו, האומץ הזו. לקיחת האחריות של מי שמוביל בארגון לגשת התהליך הזה בעיניים פקוחות. כי אם יש משהו שלמדנו בשנתיים האחרונות, זה שאנשים לא עוזבים מקום עבודה בגלל שכר. הם עוזבים בגלל אווירה עוינת, הם עוזבים כשלא רואים אותם ולא שומעים אותם. הם עוזבים בגלל חוסר גיבוי מערכתי. הם עוזבים בגלל ניהול צמוד מדי, מייקרו-מנג'מנט. הם עוזבים כשאין להם אופק התפתחותי. הם עוזבים כי בשנת 2022, מקום עבודה שלא מצליח לראות את הצוותים כאנשים מורכבים, פשוט יוחלף באחר. זה מעולם לא היה קל יותר או לגיטימי יותר. אבל האנשים יישארו כשהם ירגישו שרואים אותם, שומעים אותם ומעריכים אותם. בדיוק כמו שאני נשארתי בדסק החדשות למרות הסטרס. כי אם אנחנו באמת רוצות להוביל שינוי ולהפוך תרבות של שחיקה לתרבות של well-being, אנחנו לא יכולות לגרד את פני השטח, אנחנו לא יכולות לפנות לפתרונות אקראיים. אנחנו צריכות לגשת לכל הנושא הזה בעיניים פקוחות, בחנות, לקחת אחריות ולגייס את האומץ לעשות דברים אחרת. תודה.